באמת, יכול להיות דבר כזה. מה? מה אתה רוצה לדעת? לא שיש, יש אפשרות כזה. אתה רוצה לדעת האם יש אפשרות שיש חייזרים או האם יש חייזרים? אני יכול לתת לך תשובה גם לי, האם יכול להיות שיש והאם יש. אתה רוצה תשובה אם יש או האם יכול להיות שיש? ויקום כזה כל כך גדול. למה אוקיי, שאלה ראשונה בוא נשאל, מה הם חייזרים? שאלה שנייה נשאל, או נחדד את השאלה הראשונה, לא מה זה חייזרים, אלא מה זה עבורך חייזרים? לפעמים שאתה מסתכל במראה, אתה אומר, מה זה? מי האיש הזה? מה הוא רוצה? מה המטרה שלו? אני לא יודע לו כלום. למה הוא עושה את הפעולות האלה? חייזר. מה זה חייזר? מישהו נמצא ב... אז קודם כל, מה זה חייזר בהגדרה הבסיסית? בהגדרה הבסיסית, כאילו... מה זה חייזר? מה זה חייזר? חייזר. מישהו שהוא זר לך, שאתה לא יודע עליו ויש לך פחות אינפורמציה. אם נגיד הכיסא מתחיל לדבר איתך, אתה יכול להגיד זה חייזר. אולי זה חוצן בצורת כיסא שאני מדבר. מה זה חייזר? משהו שאתה לא מבין אותו. מה זה חייזר? חייזר זה משהו שאתה לא מבין אותו. מה שהתכוונתי זה איזה מיוחד. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. אם לכדור הארץ הוא באים חייזרים? בהתחלה היית אומר, אה, חייזרים, חייזרים. כן, אז... שנייה, רגע, שנייה, שנייה. נגיד שעכשיו היו באים חללית נוחתים חייזרים. עכשיו היית אומר, אה, חייזרים, הם באו מכוכב אחר, לא מבינים את השפה שלהם וכו' וכו'. עכשיו, בוא נניח שהחייזרים האלה היו שולחים את החללית חזרה לחלל ונשארה פה בכדור הארץ ולא מפרים לאף אחד. חיים, הולכים למדבר, חיים את החיים שלהם, לא מפרים לאף אחד בשום דבר, לא מפרים, לא עושים כלום, מדי פעם מפרים ולא מפרים יותר מדי. אחרי תקופה מסוימת, הם כבר לא היו חייזרים. מה היית אומר? זה חתולים. זה בעלי חיים. הרי מה זה בעלי חיים? בעלי חיים זה לא חייזרים. אם נגיד עכשיו תיקח את כל הבעלי חיים, תעלים אותם. פתאום יבוא, תחשוב את כאילו הפוך, תחשוב אם נגיד היה כדור ארץ בלי בעלי חיים, נגיד. ופתאום היה בא בעלי חיים. חללית עם שלושה פילים, שלושה זה. אה, מה זה, חייזרים? תראה, הם עושים פעולות. אני לא מבין את השפה שלהם. הם נראים שונה ממני. חייזרים. אבל אם הם היו שולחים את החללית חזרה ונשארים פה וחיים בטריטוריה שלהם, היית אומר, לא, לא, זה לא חייזרים. זה פילים, זה סוסים, זה זה. מה ההבדל? מה ההבדל? בדיוק, אם עכשיו אני מביא לך בן אדם מהחלל שהוא דומה למין אנושי, אבל יש לו שערות ויש לו כאילו אותו דבר, אבל הוא משמיע צלילים לא מוזרים, מה היית אומר שהוא? חייזר, אבל מה יכול להיות שהוא קוף? נכון? דומה לבן אדם מדבר בשפה לא ברורה, וכל פעם שאתה עושה משהו, הוא עושה אחריך. אתה אומר, רגע, זה חייזר, מה הוא עושה? כאילו, יש לו שפה מתוחכמת שאם אני עושה משהו, הוא חוזר אחריי. מה המסקנה? מה בעצם אני בא לומר? שמה זה חייזרים? חייזרים זה צורות שאתה לא מבין אותם. לפעמים אתה לא מבין את עצמך, אתה אומר, אני חייזר, לפעמים אתה לא מבין מישהו, אתה אומר, הוא חייזר, ויש מישהו שאתה בכלל לא מבין אותו. עכשיו, תלוי אם אתה רגיל, אם אתה רגיל שאתה לא מבין אותו, אז הוא כבר נראה לך נורמל. אמת או לא אמת? כן, זה... עכשיו, אתה רוצה לשאול שאלה אחרת. כן. לא האם יש חייזרים, אלא האם יש בעולם שלנו ישויות שיש להם שלוש קרניים על הראש וארבע עיניים על הגב. נכון? תשובה. ההיגיון אומר שכן. למה? מאחר שיש את האופציה הזאת, ויש אין סוף מקום וזמן, הגיוני שיש. למה שלא יהיה? עכשיו, אם היית חייזר בצורת מדען, אם היית חייזר בצורת מדען, דיינו, אם היית איש מדע שחושב שהוא חכם, והוא אומר לך, לא נכון, המקום והזמן הם מוגבלים, הם לא אינסופיים, ויש חוקי פיזיקה מסוימים, ואז הוא אומר לך, אפשר להוכיח שיש צורות חיים שלא יכולות להתקיים. זה, אז היית אומר, אין חייזרים, או לא יכולים להיות חייזרים, נניח. אבל אם אתה יותר חכם, ואתה יודע ש... המקום והזמן באופן כללי הם לא מוגבלים. בחוקי הפיזיקה אתה לא באמת יכול להיות בטוח שמה שנכון פה נכון שם, כי אתה לא יכול להיות בטוח.
גם אם תוכיח מתמטית, אולי המתמטיקה שלך לא נכונה, ושמה זה אחרת. אולי מתמטיקה, תגיד, לא, אני יכול להוכיח מתמטית ששם זה ככה. אבל איך אתה יכול להוכיח שהמתמטיקה שלך נכונה? אולי המתמטיקה שלך היא עצמה טעות מלכתחילה. ולמרות שהמתמטיקה שלך מוכיחה ששם זה ככה, שם זה הפוך. ולכן, אנחנו עוד פעם חזרנו למרחב מקום וזמן אינסופיים, פלוס. תוסיף אופציה נוספת שלא רק שיש מרחב מקום וזמן אינסופיים, גם יכול להיות שיש לך אינסוף יקום מקבילים. גם יכול להיות שיש יותר ממקום וזמן אחד. לא רק שיש לך מקום וזמן אינסופיים, גם יכול להיות שיש כמה מקום וזמן. אבל איך זה יכול להיות? אבל שאתה לא יודע איך זה יכול להיות, זה לא יכול להיות. אז אם יש לך, אז אם יכול להיות אינסוף מקום וזמן, שכל אחד הוא בגודל אינסופי, ויש אינסוף אפשרויות, למה שתחשוב שרק אתה קיים? וזה, לא, לא, רק אני קיים. מה קרה? מה? אולי אתה אחד מהחייזרים. אתה הבנת? אוקיי, שאלות על זה? על חייזרים, על חוצנים? מה הכוונה ש... יכול להיות, אבל זה לא ודאי. לא ודאי שיש. מה האמת? הגיונית, ברמה הלוגית, אבל מי אמר שזה נכון הרמה הלוגית, אבל ברמה הלוגית, אם תיקח קוביה, ותזרוק אותה אין סוף פעמים, אז זה יצא על כל המספרים באופן שווה. זה נכון? כן. אם תיקח קוביה שיש לה 5 צלעות, סתם, 6 צלעות, 7, זה לא משנה כמה צלעות, ותזרוק אותה אין סוף פעמים, בסך הכל הסופי, תבדוק שיצא על כל מספר, עד אותו כמות זה, נכון? אמת? מה זה בעצם אומר? שכשיש לך אין סוף אפשרויות, במקום הזמן הסופי, מה הגיון אומר שיש את כל האפשרויות? תבנת? מאחר שיש אין סוף אפשרויות, אין סוף מקום הזמן, אז הגיוני שיש את כל האפשרויות. בתוך אין סוף מקום הזמן, יש את אין סוף, ויש את אין סוף אפשרויות, אז למה שתהיה את האפשרות הזאת יותר מהאפשרות הזאת? בסוף זה, הכל מתבטא. לא, אבל אתה אומר הגיוני שיש. האם זה מחויב שיש? לא מחויב שגם אתה פה, גם זה שאתה פה זה לא מחויב. הגיוני פירושו מחויב מצד השכל. זאת אומרת, הגיוני פירושו מחויב מצד השכל. טוב. רגע, למה הם זורקים קוביות? תבדקי. אין סוף פעמים? אין סוף פעמים. אם תזרקים 100 פעמים, זה יצא מספרים אחרים. אין סוף פעמים, זה כאילו יתחלק לך באופן שווה. האם זה מחויב? זו שאלה אחרת. טוב. הבנו?